טוב, אז הטיפ שלנו לשבוע, לאור חוסר היציבות הכלכלית שהוביל משבר הקורונה ותיקי ההשקעות שאנחנו רואים של הלקוחות שלנו שמשקיעים גם בניירות ערך, גם בסטארט-אפים, בעסקים, בחברות, בנדלן מסחרי, אנחנו רואים שבעצם ההשקעה הבטוחה ביותר היא נדלן המגורים. נדלן המגורים לרוב מאוכלס, תמיד אנשים צריכים מקום לגור, גם כשיש משבר אנשים עדיין צריכים מקום לגור בו. מאוד מאוד חשוב להוסיף לתיקת ההשקעות שלכם נדלן למגורים, והכי חשוב זה לא לשכוח להתייעץ עם עורך דין.